הייתי קורא בעבר ספרים של רבנו, עכשיו הוא היה אומר... אין לי מושג מי זה רבנו, ובשביל של ידי הוא לא רבנו. לא, לא משנה. אז תגיד את השם שלו, לא רבנו. של רבי נחמן. תגיד את השם. שהייתי קורא אותו, מסתבר אחרי שנים שבכלל לא הייתי מבין אותו. אז איך אני יודע שזה לא יקרה עוד הפעם? איך אני מונע את זה? זה בדיוק מה שאומר. גם על זה יש לך במבוא פרק שמסביר גם את זה. כי הלכתי שוטה שנים. תקשיב. אבל לפחות אחרי שנים הבנת שלא הבנת אותו קודם. איך הבנת? כי קראת אותו שנים, אז הבנת שלא הבנת אותו, נכון? הבנתי גם ממך, בעיקרון. אבל ואם לא היית קורא אותו שנים, גם את זה לא היית מבין. נכון? יש מלא כאלה שלמדו פחות ממך והם חושבים שהם מבינים. נכון? אתה יודע כמה זמן לקח לי להבין שאני לא מבין? הרבה שנים, יותר ממך. לך לקח כמה שנים, לקח הרבה יותר שנים להבין שאני לא מבין. סדר. אבל כי למדתי יותר פעמים עד שהבנתי שאני לא מבין. ועכשיו זה כבר לא יקרה יותר הכוונה בספר אבל, הזה? אבל זה לא נקרא שאתה לא מבין. כי אתה הבנת יותר דברים שהם לא נכונים. זאת אומרת, זה לא שאתה בזבזת את הזמן, אתה פשוט שללת יותר אפשרויות. באופן סיסטמטי, אתה שללת יותר פירושים, יותר אופציות, אתה קילפת יותר קליפות. אתה חייב לעבור דרך היכלי התמורות, אתה חייב בהתחלה להבין את הפירוש הלא נכון, אתה חייב לשתות את סם המוות. אבל אחר כך שאתה מזדקח, אתה כל פעם פחות קליפה, שאתה מגיע לשורש, ככה זה עובד. עכשיו גם על זה יש פרק שמסביר על המבין, לא מבין, מה שאתה רוצה, יש הכל. עכשיו שאלתם שאלה לגבי הרצאות. לגבי זה גם תלמיד, אני בהחלטה שלי רואה שמצד אחד מצטמצם, מצד שני אני מתרחב, לא יודע לזה.